אוקיי? כן. יופי. אז הנה, תראו מה יש לנו פה. תתקרב, תתקרב. יאיר התותח תפס את הדבר הזה, שחור ראש שלווני, כמו שאתם רואים מאוד מאוד שלב, ובעצם לא עושה שום דבר מלבד לאכול חרקים קטנים, והוא נמצא כאן בכרמל ואנחנו הולכים לשחרר אותו עוד מעט לטבע אחרי שנצלם אותו. והרעיון הוא שהיום הרוב רואים נחש ומיד הורגים אותו, למרות שהתרומה שלהם לטבע ובעיקר לאדם היא מצוינת, כי הקטנים האלה הם השומרים שלנו. בכל מקום שיש נחש כזה שהוא לא ארסי, אז נחשי הצפה לא יבואו למרחב הזה. רוב הנחשים הלא ארסיים אוכלים עכברים וחולדות, ובצורה כזו הם מונעים מצפה להיכנס אל המקום. אבל מה אנחנו עושים? הורגים את הנחש, ובצורה כזו אנחנו מזמינים את הצפה. אז אותו אני מחפש מלא זמן אני מחפש את הנחש הזה כדי לצלם אותו, ויאיר התותח יחד עם טל שהיה איתו, הוא איתר את הנחש, תפס אותו, ועכשיו נצלם ונשחרר אותו, וזהו, וזה כיף, איזה כיף. אתה יכול עכשיו... נחש יפה, כן, נחש יפה, ובהחלט נחשב לאחד המתוקים. בוא, איזה... הוא לא עושה כלום. הנה. אז גו. תראה לו איך הוא...